אחים יקרים שלי, אני רוצה להגיד לכם דבר מאוד חשוב בעבודת השם. אתם, רובכם פה צעירים. מחכים לכם עוד 70 שנה של עבודת בורא עולם. עוד 70 שנה אתה צריך לעבוד אותו, בוקר, צהריים וערב. אומר הגאון מווילנה, מי שלא לומד תורה מתוך אהבה, מי שלא עובד את השם מתוך אהבה אמיתית, ההרצה למה שהוא עושה, לא יכול לעבוד אותו. שנה, שנתיים, כמה תסחוב? כמה תסחוב בעבודת השם אם אתה לא מעריך, אם את לא מעריכה את מה שאת עושה? כמה תגדלי ילדים ותגידי, לשם שמיים, לשם שמיים, לשם שמיים, כשאת בעצם לא מבינה מה זה ילד? את יודעת מתי תגדלי ילדים, תלחמי על הילדים, ולא תוותרי לרגע. אין לך מצב רוח, יש לך מצב רוח, קשה לך, לא קשה לך, את נלחמת על הילדים, את חבקי אותם, את נשקי אותם, גם שבא לך לקרוא עליהם את הזה, את יושבת ונשקת אותם, כי את מבינה מה זה ילד. שלום בית אותו דבר. כמה פעמים נתת מחמאה לאשתך? אם היית יודע שעל כל מחמאה כזאת, אני אומר לכם, בורא עולם למעלה רוקד, אין יותר דבר אהוב על הקדוש ברוך הוא יותר משלום. אם הייתם פה כל פעם שנותנים מחמאה לאישה שלך, אומר לה, אשתי יקרה, את יפה, את צדיקה, את אין כמוך בעולם, אני אוהב אותך, אני שמח איתך. אם היית יודע באותו רגע כמה בורא עולם שמח בך, אתה היית עושה את זה בלילה הפסקה, כי היית מעריך את מה שאתה עושה. אחים יקרים שלי, מדברים איתנו הרבה על ענווה, וזה חשוב לא להתגאות. למדתי תורה היום, כן. אני ילד טוב, כן. אני לא יכול להגיד את זה, אני עובד על זה, קשה לי להגיד את זה בפה. אני ילד טוב. אתם יודעים למה חשוב שתדע שאתה ילד טוב? למה חשוב שתדעו שאתם סמכים את בורא עולם, שאתם ילדים טובים, נפלתם? כן, אבל עשיתם גם הרבה מצוות. עשיתם מיליונים של מצוות. כן, עשיתם מיליונים של מצוות. תראו, אחים יקרים, אי אפשר כמו הרב שטיינמן, 102 שנה, אני לא יודע, ראיתי פעם סרטון איך שהוא מברך בגיל 95-96, מברך ברכות השחר. בשעה 4 בבוקר עומדים לפניו עם איזה דף גדול, כי הוא לא היה רואה טוב. והוא מברך, ברוך אתה, השם, אלוקנו, מלך העולם, הנותן ליעף כוח. בוא נה, בן אדם, אתה בן 95, וואלק, אני פחות מחצי מהגיל שלו כבר בבוקר, אומר עוד פעם ברכות השחר, יאללה, ברוך אתה, השם, הוא נותן ליעף כוח. מאיפה הבן אדם בן 95 יש לו עוצמות כאלה לעמוד ולענע את החיים, לענע את, העולם, את העולמות העליונים, ולברך את הקדוש ברוך הוא בכזו אהבה? הוא ידע מה זו ברכה. הוא ידע מה זו תפילה, הוא ידע להעריך את הברכה שהוא מברך. הוא ידע להעריך את המצווה הקטנה שהוא נותן, את לימוד התורה שהוא לומד. לכן אתם רואים שהרב עובדיה לומד 93 שנה, כמעט לא נושם, לא אוכל, לא מעניין אותו כלום. מאיפה יש לך כוח, בן אדם? מאיפה יש לך אנרגיות לעשות את זה? כל רגע נתון. הוא היה יודע טוב לתורת פיך מאלפי זהב וכסף. התורה שאתם לומדים, אחים יקרים, כל העולם כולו עומד עליה.